האלק בייס פיל, הפיתוח החדשני שלי. פילינג ללא חומצות בכלל, תוך 90 שניות, אור חדש, קורן, זוהר וצעיר יותר למראה. זה מצב האור לפני שאנחנו מתחילות לטפל בו. זה הפילינג הראשון, אלק בייס, מספר 1, כפי שאמרתי, ללא חומצות, הסרה מיידית של השכבה הקרנית. זהו אלק בייס פיל מספר 2. בפילינג השני אנחנו עולים ברמת ודרגת ה-PH. זה ה-Moisture and Glow Serum. התפקיד של הסרום הזה הוא בעצם לאטום את האור, לאפשר לחומרים ששמנו מתחת חדירה עמוקה יותר, התוצאה תהיה אור זוהר וקורן בשניות. כפי שאנחנו רואים, 90 שניות עברו, האור זוהר, קורן, רענן. האלק בייס פיל, לראשונה בעולם פילינג ללא חומצות בכלל. ב-90 שניות, הסרה מיידית של השכבה הקרנית, הסרה מיידית של תאי האור המתים, אור חדש, רענן, נחשף, האור זוהר, בוהק, קורן וצעיר יותר למראה.